בוא נחזור רגע לישראל. ב3-4 שנים האחרונות הולכות ורבות הקריאות של ראשי תעשיית האלקטרוניקה שההייטק בישראל שוקע. כשאני מסתכל על זה אני רואה שעיקר הקריאות הן מצד ההארדוורים. האם זה בגלל באמת שיש פה בעיה לישראל או שעולם ההארדוור פשוט שוקע והרוב הוא יותר עובר לערך מוסף של סופטוור או עיצוב או דברים שהם פחות מהנדסים פיזיים? גם דיברת מקודם על הנושא של המעבר מפיזי לדיגיטלי. אתה חושב שבאמת יש פה שקיעה או שפשוט יש פה העברת דגש מהארדוור לסופטוור? תראה, אני רוצה לתקוף את הבעיה הזאת דבר ראשון ברמה יותר אסטרטגית ולא טקטית. והכוונה באסטרטגית ולא טקטית זה שהבסיס ללמה אנחנו מצליחים כל כך היום בתחום ההייטק זה כי יש לנו טלנט יוצא מן הכלל. אוקיי? הכל מתחיל בהון אנושי. ואני חושב שהדבר הכי חשוב במרכיב ההון האנושי, מעבר לתרבות שהיא תרבות תומכת הייטק, תכף אני אדבר במה אני מתכוון בתרבות תומכת הייטק, אוקיי? ובמסורת, זה העניין של education, זה העניין של חינוך. עכשיו צריך לזכור שבאמת ההייטק שפורח בעשר שנים האחרונות הוא תולדה של חינוך שנעשה לפני 30-40 שנה. ושאני חושב על זה ברמה האסטרטגית, זה הסיכון. אם אתה אומר לי מה הסיכון, הסיכון שלא נייצר את כמות הטלנט, אוקיי, שהיה לנו ושייצרנו עד עכשיו, אנחנו צריכים להגדיל את הכמויות האלה, אבל לשבח את הטלנט הזה, ושההון האנושי שלנו תמיד יהיה ברמה אחת מעל מה שאפשר למצוא בעולם. וזה הסיכון הכי גדול. זה הכי מטריד אותי, זה הכי מפחיד אותי. רמת החינוך, זה שאנחנו, שהתוצאות שלנו במבחני מיצב ובמבחני מיצב ובמבחנים בינלאומיים יורדים מאוד, במיוחד בתחום המדעים ובמתמטיקה, מדעים מדויקים וטכנולוגיה. זה דבר שאנחנו חייבים לתקן ולתקן מהר. כי מפה יכולה לבוא הבעיה ומפה גם מתחיל הפתרון. אוקיי? לגבי, אתה כבר נכנס, נניח לשיקולים של, נכון, אולי צריך לעבור מהארדוור לסופטוור, אולי צריך יותר לעבור לעניין של שירותים ושירותי אינטרנט, ואולי יותר לאנליזה של מידע, כי אלה כל מיני טרנדים שקורים בעולם. אבל אני משוכנע שאם נייצר את הטלנט, אוקיי? הטלנט ידע לעקוב אחרי הטרנדים ולהתמחות בטרנדים הנכונים. אם לא נייצר את הטלנט הזה, נפסיד את הטרנדים. אבל לא הייתי הולך לסימפטום, הייתי הולך ישר למקור הבעיה. תייצר את הטלנט, הוא כבר ידע לשנות את עצמו ולעשות אדפטיישן לשינויים בעולם הטכנולוגי.